לעשות מהלך, כן, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך אשר אדוני אלוהיך נותן לך לשבטיך ושפטו את העם משפט צדק. כן, לכאורה היה ציווי להעמיד דיינים הגונים, כמו שרש"י כותב. היה צריך, היה ראוי יותר לכתוב את זה בלשון רבים, שופטים ושוטרים תיתנו לכם בכל שעריכם אשר השם אלוקיכם נותן לכם לשבטיכם וכולי. למה זה לשון יחיד? אלא זה פנייה לכל אדם ואדם, עכשיו בפרט בימים האלה, הנה אלול הגיע, חודש הרחמים והסליחות, פנייה לכל אחד ואחד, כן, שישים לו שופטים ושוטרים. זה גם פנייה לאדם, שופטים ושוטרים, לכן זה לשון יחיד. זאת אומרת, על פי הדרש, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. מה זה שעריך? שערים של האדם, פה, עיניים, אוזניים, ששם האדם, כן, חוטא, שם בקלות אדם יכול לחטוא, בקלות יכול להיכשל בלשון הרע, בפריצות, במאורות אסורות, במאכלות אסורות, כן? ושפטו, כן? ככה בהמשך כתוב לו תתי משפט, לא תכיר פנים, לא תיקח שוחד, הכל בלשון יחיד, כן? הכל, אל תוותר לעצמך, אומרת התורה, אומר הקדוש ברוך הוא, אל תיתן ליצר הרע לשחד אותך, להגיד לך זה מותר, זה בסדר, זה אין בזה בעיה, זה יש פוסקים שמקילים, זה פה, זה שם, לא? כן? אתה תהיה בעל הבית על עצמך, אתה תהיה הדיין, אתה תהיה השופט והשוטר. כן? אם אתה לא... כתוב בספרי המוסר שאם אדם לא עומד בכל מיני דברים, או נשאל בכל מיני עבירות, יכול אפילו לקנוס את עצמו, להגיד שאם הוא יקשה לו דפם, ישלם כנס, ישלם דוח. כן? ייתן לעצמו דוח. טוב, בוא ניכנס לפירוש של החיים הקדוש מה שנספיק. שופטים ושוטרים. אומר, שמח מצווה זו, למצוות שלוש פעמים בפרשה הקודמת, פרשת ראה, כתוב שלוש פעמים בשנה יראה כל זכורך את פני השם אלוקיך במקום אשר יבחר, בחג המצות, בחג השבועות, בחג הסוכות וכו', ומיד שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. אז מה העניין כאן? למה באמת, למה זה סמוך אחד לשני? סמוכים לעד לעולם. אומר רבנו החיים הקדוש, שמח מצווה זו למצוות שלוש פעמים שלפניה, להעיר שהגם שמצווך לעלות שלוש פעמים בשנה לראות את פני השם, ושם היא עומדת סנהדרין גדולה קבועה בבית המקדש, אף על פי כן צריך למנות שופטים ושוטרים. לא תגיד, תשמע, אני סומך על בית הדין הגדול בירושלים, אני אעלה לירושלים, לא, מה, תענה את הדין עד שהגיע הרגל, עד שהגיע החג. לכן בכל מקום ומקום צריכים שיהיו שופטים ושוטרים שישפטו את העם משפט צדק. הנה, ולא יסמכו על בית דין שלפני השם בלשכת הגזית לבד, והטעם כדי שלא תענה הדין עד עלות אל המקום. כן? אז זה בעיה. אחר כך בן אדם מחכה 3, 4, 5 חודשים. אולי כוס מים אם אפשר. תודה. זה כאלה מצוות. כן? לכן לא, אמרו, אל תסמוך על זה. אל תסמוך על זה, שבכל מקום ומקום יהיה בית משפט של התורה כמובן, כן? פה לא צריך, פה ברוך שם כולם יודעים, כן? שאסור ללכת לערכאות, כן? מה שנקרא בימינו בית משפט השלום, העליון, התחתון, כל הדברים האלה. יש מקרים מסוימים שמותר, שולחים לבית דין רבני, נותן היתר ללכת בשביל להציל את ממונו וכיוצא בזה, אבל זה, כן? שמה לא תמיד הצדק יוצא לאור, כן? לא תמיד, כן? שמה זה תלוי כמה כסף יש לך. אם יש לך הרבה כסף... איך כמה שופט בבוקר, ואיזה עורך דין הבאת, כן? אם הבאת, היה אחד, אתה שומע רבי אהרון, היה אחד, יישר כוח, דבוח מפי העליון וכל הברכות הכתובות בתורה. היה אחד, ברוך הבא, ברוך הבא, היה אחד ש... זכינו. מסכת ברכות. היה אחד שהביא עורך דין ממש טוב, שהעורך דין הוציא אותו זכאי, שלום עליכם. שהעורך דין הוציא אותו זכאי, אחרי המשפט הוא בא לעורך דין, אמר לו, אני מודה לך, באמת, כך תביא לו מעטפה שמנה, אני מודה לך, תשמע, לא ידעתי שאתה כזה עורך דין טוב, גם אותי שכנעת שאני צודק, גם אותי הצלחת לשכנע שאני זכאי, אני ממש כזה טוב שגם אותי הצלחת לשכנע, כן? לכן שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. אני ממשיך רבותיי, וטעם השוטרים, רק ברשותכם, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה ודברו. וטעם השוטרים אמרו בפסיקתא רבי אלעזר בן שמוע, אומר, אם יש שוטרים, יש שופטים. אם יש שוטרים שהם, כן, ממצים את הדין, אם מישהו צריך למצות את הדין ומקיימים את מה שהשופטים אומרים,
אז אם יש שוטרים, יש שופטים. אם אין שוטרים, אין שופטים. מה השופט יעשה? יכול להגיד זכאי, חייב, פטור, כן? אם מה שהשופט פוסק, כן? אם מה שהדיין פוסק לא יכול לצאת, לא יכול לצאת לפועל, אז איזה דיין זה? אין לו כוח בכלום, כן? דרך אגב, מה שדיברנו, שהיום לפי, גם לפי החוק של המדינה, בפסק דין שנפסק בבית דין, בבית דין, כן, רבני, בית דין על פי ההלכה, על פי התורה, יש פסק, שניים שרבו על נגיד הסכם המון ויש פסק דין, הוא קביל בבית משפט חילוני. קביל שם, הם מכבדים מזה, כן? זה גם חוסך להם זמן, כן? הדברים מוכיחים שאם אין שוטרים, אין חיוב מצוות שופטים. ומעטה כל שיודעים שישראל, שהעם אינם נשמעים לשופטים, והשופטים אינם יכולים לחופם, אין חיוב במינוי השופטים. וכל שהעם נשמעים לדייניהם בלא שוטר, חייבים למנות שופטים וקוראים לנו בשופט זה שופט ושוטר. זאת אומרת, אם העם הזה רואים שיש דור שלא שומע לשוטרים, כן, השוטרים מפחדים מהבריונים, כן? כמו שאמרו לי באומן, לא? ככה שמעתי שהמשטרה מפחדת שם מהמאפיה הרוסית, כן? ככה שמעתי, כן? אם יש מקום כזה שהשוטר לא שווה כלום, אז אין מצווה אפילו למנות שופט. ואם יש מקום שאנשים כל כך צדיקים, מה שהרב אומר, מה שהדיין אומר, זה לא, לא מנסים להתעסק איתו בכלל, מקבלים את הכל באהבה, אז אפילו שוטר לא צריך. כן, הרבה, כן, בחבית הרבה גדולי העולם שמה שהרב אמר, היו רועדים ממנו. בבא סאלי עליו השלום במרוקו, הייתה לו סמכות מהממשלה לעצור בן אדם. כן, בן אדם ברח לאשתו, רוצה להשאיר אותה עגונה, לא רוצה לתת גט, היה סיפור, שלח לו שוטרים, עצרו אותו. איזה כוח היה להם, חוץ לארץ. גם נראה לי רבי חלפון, היה חכם בשי. חכם בשי, זה היה הממונה מטעם הממשלה, הרב מטעם הממשלה, והוא היה לו כוח, כן, לשים בן אדם בכלא, לשים אותו במחבוש, כן? תראו איזה פעם כוח היה לרבנים, כן? אז לכן, זה כל הנקודה, שאם דברי השופטים, אם דברי השופטים יקוימו, לא צריך אפילו שוטרים. אבל אם דברי השופטים לא יקוימו, אפילו יהיה את המשטרה הכי הכי הכי, כן? אין טעם, כן? צריך, זה כמו כשם שיש מצווה לומר דבר הנשמע, כך יש מצווה שלא לומר דבר שאינו נשמע. זה, כן? אבא עתליה, כן? שלא יהיה צחוק מהתורה, כן? שלא יהיה צחוק מהתורה. יש, יש לנו בפתח, לא אזכיר שמות, יש לנו איזה רב גדול בפתח תקווה, כן? שיש איזה ארגון גדול מאוד שרוצו שהוא יהיה הרב שלהם, יהיה מפקח שלהם. כן? ואמר להם, אני מוכן בתנאי אחד, תשנו א', נותן לכם זמן מסוים, לשנות כמה דברים, א', ב', ג'. אמרו לו למה? אמר להם, אנחנו הולכים לפי רבנו עובדיה יוסף. אנחנו לא רוצים שהתורה שלו תהיה בארון. אם התורה שלו לא מיושמת בשטח, אם זה רק בתוך, שוכן לו בתוך יביע עומר ולא מיושם בשטח, אין לי מה להיות הרב שלכם. לך מישהו לא אזכיר שמות. אין לי מה להיות הרב שלכם. כן? אם הדברים לא מיושמים בשטח, מה זה שווה? מה זה שווה? אדם יושב בשיעורים, זה מוסר חזק עכשיו חודש אלול, אדם יושב בשיעורים, שומע את הרב גלזר, את הרב יוספי, את הרב יגאל, רבנים חשובים, שומע דברים, כן? והוא שומע, ואחרי שהוא שומע, הוא לא מתכוון ליישם כלום, כן? הוא לומד למשל מידת הכעס, שהכעס אדם יכול להפסיד את כל העבירו, את כל הזכויות שלו, את כל המצוות שלו, ומדבר לשון הרע על מישהו אחר, שומע דברים נשגבים, במשך שעה שלמה, והוא עוד עושה ככה עם הראש, ככה, עושה נכון, הרב צודק, נכון, הרב צודק. דקה אחר כך הוא מגיע הביתה, צועק על אשתו, אז מה זה שווה? כל המטרה שלנו, שהתורה תהיה בשטח, כן? שהתורה תהיה מיושמת, הלכה למעשה, אנחנו לא דוקטורים למדעי המדינה, לא דוקטורים לגמרא, או דוקטורים לתנ"ך, או דוקטורים למוסר, לא. תיישם את מה שאתה, אני גם אומר את זה לעצמי, כן? אני לא אוהב להגיד מוסר לאחרים. אבל כשאני מדבר מוסר, הראשון שאני מדבר אליו זה עליי. מי שרוצה לשמוע אותי שישמע, מי שלא, שיהיה בריא. כן? זאת התורה, זאת התורה שלנו. ליישם אותה בשטח, כן? להוריד אותה הלכה למעשה, כן? זה התורה. אחרת, אם לא, נו אז מה? כן? כמו חכמים גדולים, גם אצל הגויים יש חכמים גדולים, שיודעים הרבה חוכמות, אבל שזה מגיע לשלב המעשי,
כן, כמו עם אריסטו, פעם מצאו אותו, נתן להם הרצאה, איך אוכלים יפה בסעודה, בדרך ארץ. אחרי ההרצאה מצאו אותו בתוך סיר, אוכל ככה בשר, כמו איזה בהמה, אמרו לו, מה? מה קרה לך? לפני שעה השארת את כולם פה עם פה פתוח, איזה דברי חוכמה. אמר להם, נכון, לפני שעה הייתי אריסטו, ועכשיו אני לא אריסטו. שאני אוכל, אני לא אריסטו. זה גויים, כן? שאני אוכל, אני לא אריסטו, אה? לא, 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 לא נהיה ככה, נעבוד על עצמנו. עכשיו, הימים האלה, סייעתא דשמיא הגדולה, נעבוד על עצמנו. נהיה צדיקים אמיתיים. נהיה צדיק, איך כתוב שמה? אתה ככה מתחיל ספר התניא, למדנו את זה פה. שיוצא העובר לאוויר העולם, משבעים אותו, תהיה צדיק, ואל תהיה רשע. שואלים, הרב יורם עליו השלום שואל, פשיטה, אם צדיק שלא יהיה רשע, פשיטה. אם משביעים אותו שיהיה צדיק, נכון? אז הוא לא רשע, אז למה צריך להיות תהיה צדיק ואל תהיה רשע? היה מספיק לומר, תהיה צדיק, זהו. למה תהיה צדיק ואל תהיה רשע? אלא אומר שמה, יש צדיקים שהם רשעים. שם ארבע תפילין על הראש, תובל כל יום במקווה, קונה, אמרתי נער, סוכות, קונה אתרוג ב-700 שקל, ב-700 דולר, עושה הכל, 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 הכל. אבל כשזה מגיע לבן אדם לחברו, הוא אומר לך, מצווה לדבר על ההוא לשון הרע, מצווה להילחם בזה, מצווה להיכנס בהוא, מצווה ככה, מצווה ככה, עושה מעשה זמרי, הוא מבקש שכר כפנחס. כן. זה לא צדיק אמיתי, זה הכל מזויף, זה הכל בכאילו. אם אתה לא אנושי, אם אין לך מידות טובות, מה שווה כל התורה שאתה לומד? מה שווה כל התורה שאתה לומד? מה שווה כל התורה שאתה לומד? לא פשוט. טוב, בוא נקרא עוד משהו. תיתן לך, שואל אור החיים הקדוש, למה כתוב שופטים ושוטרים, תיתן לך. מה זה העניין הזה, תיתן לך? הוא מיותר, שופטים ושוטרים, תיתן בכל שעריך, מה זה לך? שימו לב איזה דבר יפה הוא כותב פה. פירוש שהממנים עצמן לא יאמרו בדעתן שלא תשלוט עליהם מקל מרדותו של שופט, של שופט ושוטר. כיוון שהם הממנים, ממנים אותו, כן? אלא שימנו משפוט ולרדות אותם, והוא אומר תיתן לך, פירוש עליך, זאת אומרת הציווי הזה, למה זה לך? גם אותו אחד שמינה את השופט או את השוטר או את מפכ"ל המשטרה, הוא צריך לקבל את המרות שלו. הוא לא יכול להגיד לו, תשמע, אני שם אותך מפכ"ל המשטרה, אני שם אותך יועץ משפטי של הממשלה, אבל זה לא נוגע אליי, זה נוגע לכולם חוץ ממני, אני יש לי חסינות. לא, זה לא הולך ככה. לכן באה התורה ואומרת, שופטים ושוטרים תיתן לך, מה זה לך? גם אתה אותו אחד שיש לך סמכות למנות שופטים ושוטרים, גם אתה צריך להיות כפוף אליהם, כן? למשל, אדם עכשיו בונה בית כנסת, ברוך השם, צדיק, עושה לי לשמוע את ההורים שלו, היה לו כסף בצד, הלך, ביצועיסט, בן אדם שיודע לדבר מול השלטונות, מול העירייה, מול כל הגורמים, הלך, עשה בית כנסת, כן? ותרם היכל, ותרם במה, ותרם כיסאות, ועשה, ורץ, והשקיע ימים ולילות, ברוך השם, עכשיו אשר חלקו. עכשיו מה? צריך רב לבית כנסת, נכון? בית כנסת בלי רב זה כמו גוף בלי נשמה, נכון? עכשיו מביא רב של הבית הכנסת, הוא צריך לקבל אותו עליו כרב, אתה לא יכול להביא אותו. תשמע, אני פה רצתי, אני השקעתי, אני בניתי, ואני שילמתי, ואני הבאתי אותך גם כן שתהיה פה רב, כן? סמכות רוחנית, כדי שהכל יהיה פה מסודר, והבית הכנסת יתנהל על פי התורה, אבל זה לא נוגע אליי. אני אעשה מה אני רוצה, כן? לא. זה לא דרכה של תורה, לא דרכה של תורה. אם מביאים רב, רב אמיתי, תמיד חכם, ירא שמיים, שהציבור יהיה כפוף לרב, שאנשים יהיו כפופים לרב בעניינים רוחניים, בעניינים הלכתיים. אבל ברגע שמביאים רב והופכים אותו מרב, הופכים אותו לבבא בובה, שמעתם על הבבא בובה? עושים אותו בובה את הרב הזה, רק לקישוט, שיחזן להם, שיסלצל להם, שייתן להם ככה, יצחק אותם בשיעור, בדרשה, אבל עושים מה בראש שלהם, צפצפים על הרב, כן, ומצערים אותו, אז מה זה שווה? כן, לכן שופטים ושוטרים תיתן לך, אפילו שאתה חכם ונבון ויש לך כוח פוליטי שאתה יכול למנות ולהזיז דברים, אתה צריך לתת את השופט והשוטר עליך, אין מה לעשות, ככה התורה אומרת, כן, זו דעת תורה, כן. בוא נקרא עוד משהו. בכל שעריך, כן, שופטים ושוטרים, שימו לב, כל מילה פה הוא מסביר אותה, שופטים, שוטרים, כך תיתן לך, מילה הבאה, בכל שעריך, טעם אומרו בכל, שצריך למנות בכל עיר ועיר, ובכל פלך ופלך בארץ ישראל, בכל מקום צריך שיהיה בית דין, כן, שתהיה משמעת, שיהיה סדר, שיהיה משטרה,
כתוב, חז"ל אמרו לנו, הווה מתפלל בשלומה של מלכות, שאלמלא מוראה, איש את, איש את רעהו, חיים בלעו. כן, אתה שומע רבי אהרון, שבוע שעבר התפללתי באיזה בית כנסת, בצה שבת זה היה, התפללתי בבית כנסת, ראיתי סידור, סידור כוונת הלב של ספרדים, אתה מכירי את הסידור הזה? כן, עם... סתם דפדפתי, חתמשתי ערבית של מוצאי שבת, פתאום נתקלתי במדבקה על הסידור, אמרתי, מה הדביקו פה? מה, יש פה משהו לא טוב בסידור? הסתכלתי, מה זה? פתאום אני רואה שחית של שבת, זה היה שחית של שבת, ויש פתיחת האחד, מי שבח לחיילים. אז בא איזה אחד שם, שם על זה מדבקה לבנה, לחסות את זה. מה קרה לכם? מה קרה לאנשים? השתגעו, התחרפנו? מה קרה? מרן ראש הישיבה, רבינו מאיר מזוז אומר, בן אדם תורם לך 100 שקלים לכנסת, אתה עושה לו מי שברך. החיילים תורמים את החיים שלהם, תורמים בשביל, תורמים את החיים שלהם, לא מגיע להם ברכה, לא מגיע להם מי שברך. ממש, אתה רואה, אתה רואה, על הדיקו מדבקה לבנה, על הסידור. אוי ואבוי, אוי ואבוי, כן? הלאה. אז ככה, אז לכן צריך שיהיה בכל מקום, בכל פלך, בכל שרשת העם אמרו, בכל שצריך למנות בכל עיר ועיר, בכל פלך ופלך בארץ ישראל. ובבריתא אמרו את זה לשונם, בכל שעריך בא כתוב להקיש סנהדרין קטנה לסנהדרין גדולה. מה גדולה דנה והורגת, אף קטנה דנה והורגת. עד כאן. ונראה שדרשתה ממתיבת בכל, שכלל הכתוב כל הסנהדרין יחד, לומר ששווים בכוח אחד, הסנהדרין הקטנה אליהם כוח להרוג כמו סנהדרין גדולה. לכן כתוב בכל שעריך, לא רק לא בשעריך בירושלים סנהדרין גדולה, אלא בכל מקום ומקום גם סנהדרין קטנה. היום אין כוח לדון דיני נפשות, אין כוח היום לאף בית דין להוציא להורג מישהו, אין, זה היה רק בזמן בית המקדש זה היה, כן? הלאה, ואמרו אשר השם אלוקיך נותן לך, אמרו זיכרונם לברכה, שבא לומר שאין חיוב האמור בעניין, אלא בארץ, כן? אשר השם אלוקיך נותן לך, ולא בחוץ לארץ, החיוב הוא כאן בארץ ישראל. טוב, אני רואה כבר הגיע הזמן, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך ירבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יקדים. כן. ואומרו לשבטיך. אז ראינו שהרב מסביר את ה... מסביר את כל מילה, תיתן שופטים ושוטרים, אם יש שופטים, אם יש שוטרים יש שופטים, אם אין שוטרים אין שופטים, תיתן לך, כן, כל שעריך, אשר השם אלוקיך נותן לך לשבטיך. אז זה קצת קשה, מה זה אשר השם אלוקיך נותן לך לשבטיך? מה התכוונה פה התורה? הרי כבר כתוב בכל שעריך, כל שעריך הכוונה בכל עיר ועיר, בכל עיר ועיר יש מצוות עשה מהתורה למנות דיינים ושופטים, מה אין של שבטיך? אז אומר רבותינו זיכרונם לברכה פרשו שמוסב למעלה. מה זה למעלה? בתחילת הפסוק שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, היה צריך לכתוב, תיתן לך, הכוונה מוסב למעלה, תיתן לך לשבטיך בכל שעריך. אתה, הרי איפה כתוב לשבטיך? בסוף הפסוק, כן? בהתחלה כתוב שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אשר השם אלוקיך נותן לך לשבטיך. אז רש"י גם כן כתב את זה, שהמילה לשבטיך היא חוזרת על מה שנאמר בהתחלה. זאת אומרת, לפי הפירוש של רש"י צריך לקרוא את זה ככה, שופטים ושוטרים תיתן לך לשבטיך, אני לוקח את המילה לשבטיך שבסוף ואני מעביר אותה לאיפה? להתחלה, תיתן לך שופטים ושוטרים תיתן לך לשבטיך בכל שעריך, כן? אז אומר אור החיים הקדוש, אם כן, אם רש"י מפרש ככה שהמילה לשבטיך, אם המילה לשבטיך היא צריכה להיות בהתחלה ולא בסוף, למה התורה שמה אותה בסוף? למה התורה שמה את המילה לשבטיך בסוף של הפסוק? זה מה שקשה לאור החיים הקדוש, כן? תהיתי רבי אהרון, כן? וקשה, למה לא כתבו במקומו על זה הדרך, תיתן לך לשבטיך בכל שעריך אשר וכולי. אז פה הוא מביא פירוש בהסתייגות אבל, כן? ואולי שנתכוון להסמיכה למאמר ושפטו את העם משפט צדק. זאת אומרת, מה הכוונה? בואו תראו, יש פה רעיון מאוד יפה, הוא אמיתי גם לימינו, גם לזמן שלנו גם כן. כן? להעיר כי הוא זה טעם שמצווה לתת שופטים בכל עיר ובעיר שיש שם שני שבטים, שני שופטים. זאת אומרת, מכל שבט שיעמידו מהשבט את השופט שהוא מאותו שבט. זאת אומרת, אל תיקח עכשיו שופט בשבט גד, תשים אותו על שבט בנימין. לכן, זה למה? שמסביר למה, בואו תראו, כן?
להעיר כי הוא זה הטעם שמצווה לתת שופטים בכל עיר ועיר, ויש שני שבטים, שני שופטים, כדי שישפטו משפט צדק ודקדק לומר את העם, פירוש שלא יהיה הפרש ביניהם, ויהיו נידונים זה את זה בהשוואה, כיוון שכל שבט נידון לפי בית דינו. כן, מה הכוונה? ראיתי במפרשים פה, ראיתי שאתה שם שופט, אתה שם שופט, לוקח מאותו שבט שופט ושם אותו על השבט, יותר קל לו לשפוט ביניהם. למה? הוא מכיר את המנטליות של האנשים, הוא מכיר את הנפשות הפועלות, הוא גדל בתוכם, הוא יודע, הוא מבין. כן? כמו עכשיו, תבין, תיקח עכשיו איזה דיין ספרדי, תשים אותו עם אשכנזים, יש דברים שלא כל כך, או הפוך, לא יצליח כל כך להבין. למה? יש מה שנקרא במילים שלנו, זה נקרא מנטליות. כן? יש מנטליות. לכן מרן ראש הישיבה, רבנו מאיר מזוז, פעם דיבר על קטע של שידוכים. דיבר פעם על קטע של שידוכים, ואמר, כולם יכולים להתחתן עם כולם, ואין בזה, כן? אין איסור שספרדי יתחתן עם אשכנזיה, אין איסור בזה. אבל מה? ככה הוא הסביר. ולא, הוא אומר, וזה לא משנה העדה, אפילו מאותו העדה. מה שהכי צריך לבדוק, שהמנטליות תהיה דומה. זה הדבר הראשוני. שהמנטליות של הבחור והמנטליות של הבחורה, הם באים, וזה לא משנה איזה עדיים, יש כל מיני סגנונות של אנשים, הם פחות או יותר באותו סגנון, באותה מנטליות, יהיה להם יותר קל להסתדר ביחד. כן? אבל אם אתה מביא שני סוגי אנשים, כל אחד בא עם מנטליות אחרת לחלוטין, אפילו מאותה עדה, אפילו מאותה עדה, זה סיפור, כן? היא פדנטית כל דבר קטן, והוא בדיוק ההפך, זה לא פשוט, כן? אני ממשיך רבותיי, כיוון שבכל שבט נידון לפני בית דינו, ובזה אנו מרוויחים ישוב מאמר ושפטו, שאם בא להזיר לדיינים, היה לו לדבר נוכח, כסדר שדיבר בסמוך לא תתה משפט או תכיר פנים, אז היה צריך לכתוב ושפטת את העם משפט צדק. כן, למה לא דיבר ככה ושפטו את העם משפט צדק? כן, אלא כדי, יש פה עזרה, יש פה עניין שהדיין יבוא מאותו שבט כדי שיוכל לשפוט, להוציא את האמת לאור, את הצדק לאור, כשהוא מכיר לפני, מי אלה שעומדים לפניו, מכיר את האנשים וגדל איתם ויודע את התרבות שלהם, יותר קל לו להוציא את המשפט לאור. אתם יודעים, פעם מרן ראש הישיבה מספר שרבנו הקדוש, רבי מצליח מזוז, זכותו להגן עלינו, בעל האיש מצליח, היה דיין גדול בתוניס, היה אפילו שופט מטעם הממשלה, היה לו סמכות של שופט מטעם הממשלה. כן? אז מסופר שהיה איזה, באחד הדיונים, העורך דין לימד את הלקוח שלו מה תגיד, מה לא תאמר, כן? לימד אותו ואמר לו, תזהר להגיד ככה ואל תגיד ככה, והיא שאלה אותך ככה, תענה לו ככה. ועכשיו רבי מצליח יושב בבית הדין עם הדיינים ורואה שהבן אדם הזה נוכל, הוא שקרן, אבל הוא לא מצליח לתפוס אותו. צריך לתפוס אותו, כן? להפיל אותו באיזשהו כיוון, והוא לא מצליח, הוא מנסה מפה, והוא כבר קלט שהוא שקרן. פתאום הוא מספר לו, אומר לו, אתה זוכר לפני 40 שנה, גרנו באותה שכונה, אתה זוכר, שהיינו ילדים וזה, בטח, אני מכיר את הדוד שלך, את האבא שלך, את הסבתא שלך, כן, מכיר אותם וזה, ומדברים, ככה מתחיל לדבר, אתה זוכר שלמדנו בבית ספר הזה, אתה זוכר איזה חורף אחד, איזה גשם חזק ירד, התחיל איזה 10 דקות, כן, אומר לו כל מיני סיפורים מהעבר, ככה מדבר איתו וזה, ותוך כדי שהוא מתרפק על זיכרונות העבר, פתאום בא רבי מצליח, שאל אותו איזה, הפתיע אותו באיזה שאלה, האמת יצא לו מהפה. אז העורך דין תפס את הראש שלו, אבל אם זה לא היה איש מצליח, הוא היה זוכה בדין, היה איפת מה, כן. אז מראינו שהישיבה סיפר שאיזה מישהו ראה אותו, אמר לו, תגיד, מותר ככה לעשות? זה כמו גניבת דעת, שאתה מהתל בבן אדם, אתה מדבר איתו, מדבר איתו, מדבר איתו וזה, ופתאום אתה עושה לו תרגיל כזה ואתה מפיל אותו, זה מותר? אז מראינו שהישיבה אומר, כתוב בעשרת הדיברות, לא תרצח, לא תגנוב, יש טעם של תרחה. לא תגנוב, התרחה זה טעם מפסיק. זה כאילו לא, פסיק, תגנוב. כאילו לפעמים יש מצווה לגנוב. יש מצווה לגנוב? כן, יש תראה את האלה שגונבים מהצבא, מהמלונות, אומר לך, עושה לך פלפולים, הגונב בגנב פטור, ויש להם הרבה כסף. כן? אלא הכוונה לפעמים במצבים כאלה, שבשביל להוציא את האמת,
אתה צריך לגנוב דעת של בן אדם, לעשות לו כזה תרגיל, לדבר איתו 40 שנה אחורה ולהכניס אותו לאווירה של פעם ופתאום להחליט לו איזו שאלה ולהפיל אותו בשביל להוציא את האמת, יש פעמים שזה מותר. יש פעמים שדבר כזה, ככה ראש שיבה כתב, כן, כתב את זה כמה מקומות. יש פעמים שזה מותר לעשות דבר כזה. בשביל להוציא את האמת, להוציא את האמת לאור, כן? בואו נמשיך עוד קצת רבותיי. ורשי זל פירש שהיא עזרה לממנים למנות צדיקים ולדבריו אלו לומר על זה הדרך שופטים ששופטים בצדק תיתן לך דרכי נבוא הנכון. תראו רחי פה חולק על רשי, חולק על רשי. אפשר שהאחרונים יחלקו על ראשונים? פעם באיזה מקום אחר הוא כתב כן, בפירושים של תורה כן. בהלכה אי אפשר לחלוק על הראשונים, אי אפשר לחלוק על הרמב״ם, אי אפשר לחלוק על הרשב"א בהלכה, אבל בפירושי המקראות כן, הוא כתב את זה לי פעם או פעמיים, הביא לדבריו ראיות, כן? וראיתי, עכשיו הוא עובר לרמב״ם, כן? וראיתי לרמב״ם ז"ל שהשמיט דין זה שצריך לכל שבט ושבט, ולא כתב אלא שלכל עיר ועיר. כתוב, שופטים ושוטרים תיתן לך, כן? איך הולך הפסוק? תיתן לך בכל שעריך אשר השם אלוקיך נותן לך לשבטיך. כל שעריך זה כל עיר ועיר, כן? כל שבטיך זה כל שבט ושבט. והרמב״ם השמיט את הקטע של השבטים. מה כותב הרמב״ם? יש לי פה את הפסק של הרמב״ם. מצווה תעשה, כותב הרמב״ם, מצווה תעשה של תורה למנות שופטים ושוטרים בכל מדינה ומדינה ובכל פלך ופלך, שנאמר שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. ולא הזכיר את המצווה למנות שופטים על כל שבט ושבט. איפה זה נעלם? כן? איפה זה נעלם? אז אומר, ואולי, אומר פה החיים הקדוש, ואולי שסובר הרמב״ם שכוונת רבותינו זיכרונם לברכה שדרשו לשבטיך שצריך בדין לכל שבט, הוא קודם שדרשו שצריך בכל עיר, אבל אחר שצריך לכל עיר אין עוד צורך למנות לכל שבט. זאת אומרת, שהיו במדבר עוד לא נחלקה ארץ ישראל, אז היה מצווה למנות בכל, על כל שבט דיינים ושופטים, אבל אחר כך שהגיעו לארץ ישראל וחילקו את הארץ, כן, אז כבר המצווה שזה יהיה בכל עיר ועיר, אפילו אם לא לשבט עצמו שופט, אבל המצווה היא שיהיה בכל עיר ועיר שופט. אני מדלג פה איזה משהו, כן, אני מדלג פה, אני במיוחד הבאתי דפים וזה, אבל לא הספקתי. יש פה איזה רעיון יפה שהרב מביא, קשור קצת לימים האלה, כן, הוא שואל שאלה יפה, ושפטו את העם משפט צדק. לכאורה, המילה צדק מיותרת, תגיד, ושפטו את העם משפט. למה כתוב משפט צדק? כן, תודה משפט, בלי צדק. אתה אומר בן ציון, זה כמו היום, שיש משפט אבל אין צדק, כן? אז יש פה פירוש יפה. הוא אומר, הוא בדרך רמז, תראו כמה זה אמיתי רבותיי, הוא בדרך רמז ירמוז על דרך חומרו, ישפוט תבל בצדק. ואמרו אנשי אמת, כי בית דין עליון יקרא צדק. בית דין של מעלה נקרא מה? נקרא צדק. ואמרו חז"ל, כי בראש השנה מזונותיו של האדם קצובים לו, נכון? קבועים לו. ראש השנה רושמים לו צ'ק, כמה יקבל כל השנה, נותנים לו 10 ימים, אולי הוא יכול להגיש ערעור שהצ'ק יהיה קצת יותר שמן, יום כיפור, חתימה על הצ'ק, כן? אז אומר, שימו לב, הנה כשיפול ההפרש על הממון בין אדם לחברו, ועמדו לפני השופט עם משפוט על פי התורה אשר ציווה השם, כשיזכו הראוי לזכות, הנה הם שופטים המשפט עצמו ששפט בית דין העליון לנקרא צדק. והוא אמרו ושפטו את העם משפט צדק, פירוש ששפט בית הדין העליון שנקרא צדק. אומר, לפעמים באמצע השנה יש ויכוחים על ממון, כן מגיע לו כסף, לא מגיע לו כסף. עכשיו, תכלס, באמת, מה שמגיע לבן אדם כבר נכתב לו מתי? בראש השנה, כן? אבל שבית דין פה של מטה, כשבית הדין פה של מטה, הם, כן? הם עושים משפט ומכוונים לאמת ומוציאים את האמת לאור, אז אם הם לוקחים כסף מראובן ומעבירים אותו לשמעון, או משאירים את הכסף אצל ראובן והוא לא הולך לשמעון, הם מכוונים בדעתם, הם מכוונים בדעתם למה שפסקו, מה שנקבע בראש השנה. ולכן תראו איזה רמז יפה יש פה, ושפטו את העם משפט צדק, שהמשפט פה בבית דין של מטה יהיה מכוון לצדק שנקרא בית דין של מעלה. ולמה נקרא צדק? יש פה דברים קצת מפחידים. אומר הזוהר הקדוש, כן? המשפט
זה רחמים, והצדק זה מידת הדין. כן? צדק זה דין אמת, לפי הזוהר, שאין בו ויתור כלל. צדק זה דין אמת, שאין בו, אתם יודעים, בעולם הבא, עולם האמת, הקדוש ברוך הוא רצה את העולם הזה לברוא במידת הדין, ראה שהעולם לא מתקיים, שיתף לו את מידת הרחמים, שיתף לו מידת הרחמים, אבל העולם הבא זה מידת הדין, צריך לדעת, המשפט בראש השנה שיש, זה מידת הדין, אנחנו מה אנחנו עושים? קמים לסליחות כדי לעורר רחמי שמיים, תדעו לכם רבותיי, המצב לא פשוט, אדם חושב, שמע, יש עוד חודש עד ראש השנה, כן, יש עוד זמן, הכל בסדר. זו טעות של היצר הרע, תדעו לכם. זה יצר הרע מטעה את הבן אדם, כן? המשפט הוא לא פשוט. אנחנו רואים מה עבר בשנה הקודמת, צריך לדעת, כן? תראו מה זה. לא עלינו בשבועיים שלושה האחרונים. ברוך הבא, כבוד הרב. ברוך הבא. זה כבר אורך, זה כבר אורך.